הכל על הכיפק, בעזרת השם, יש לי הרבה תוכליות בראש, ואני מקווה שיש עוד המון עבודה לעשות. זאב רווח, השחקן שכולנו גדלנו עליו, חוגג 75 שנים, וכל גדולי התעשייה הגיעו לאחל לו מזל טוב. אני עובד כל הזמן, עם הרבה אהבה לעבודה, ועם הרבה אהבה למקצוע שלי. ואני משרת קהל הרבה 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 שנים, 55 שנה. זאב רווח השתתף ב-34 סרטים, ישב בכיסא הבמאי 14 פעמים, כתב מעל ל-15 תסריטים, ועל המדף בביתו ניצבים 3 פרסי אופיר, והיד עוד נטויה. כולנו גדלנו על הסרטים של זאב רווח. כולנו גרים בפרוסדור אחד, 4 כיווני רוח פרצים. זאב בעיניי מסמל את הישראליות. זה נכס צאן ברזל. זה גדלנו עליו. זאביק! מה נשמע, מה עניינים? עזוב עניינים, פוס קריזה! מי מתעסק? זה מיקו. עד 120 קודם כל, אז זה המון זמן. עד 120 מספיק. עד 120. נותן טוב לאנשים, והוא מעניק חום ומעניק אהבה, ואלוהים מחזיר לו את זה, אז יימשך כך. מה הסרט שלו שאתה הכי אוהב? חסמבה. זה הגדל עם האף הגדול. עכשיו אתה מבזול? יופי. אני אישית את שרג הקטן שעשינו יחד. את כולם אני אוהב. ותמיד את האחרון, את המיטה טובה שעשיתי, אהבתי מאוד מאוד. בואו נביא איזה קציצה. זה עובדה שכח לברך? אתה מרגיש לקראת העובדה שהולך לצאת חגיגה בסנוקר 2? זה בדרך, בדרך. אז אנחנו נעבוד על זה קשה, ובעזרת השם נעשה את זה. אמרתי לו, אם סנוקר 2 יצליח, אתה תקבל בונוס רציני. אנחנו נמצאים במצב שתסריט ראשון נכתב, עכשיו הוא יעבור עיבוד. אני מקווה שבתסריט שלישי רביעי כבר אנחנו נקבל מה שנקרא את הסרט המלא לצילום. כתבתי תסריט שהיה לי חשוב לכתוב תסריט קודם כל, גם זה מה שאמרתי להם. שרק אם אני ארגיש שזה באמת באמת שווה את היציאה לדרך והם יהיו שלמים עם זה, זה יהיה מדהים. הייתה לי זכות גדולה לגדול לצידו. אח שלי גדול. תודה רבה. תודה רבה, נשמה. אני עוד כמה חודשים 70. אז זה ההפרש בינינו. אני אעצור, אני אחכה לך.